יאללה, תתחיל. רגע, תן לי לעלות. יאללה, סע. כן, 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 תן לי דקה. קפיצות, קפיצות! אחרי הקפיצה אל תשכח לברוח כי אני ישר אחריך. בסוף אל תשכח לברוח כי אני ישר אחריך. כן, כן, מצוין. רגע, בוא נתפוס את העמוס. איפה הוא? עוד להתחיל? קדימה עמוס! בוא! יאו, זה היה טוב! איפה הוא? אתה לא עומד טוב, ריץ'. אוקיי, הבנתי אותך, הבנתי. אתה רוצה לצלם גם מפה, אבל... בוא זווית טיפה, תסתכל. בדיוק איפה שאתה, אבל טיפה. כדי שתוכל לראות אותו ככה? באוויר, אבל ימינה שלך טיפה. לא, הוא בא ככה. כן, אבל תראה לי. הנה הוא מגיע. זו זווית טובה, תסתכל, זו. אתה עכשיו ככה כאן? ככה כיף שנוח. הוא רוצה גם את הקפיצה הראשונה, בוא נראה איך הוא עושה את זה. זה מאוד.